ממש אחרי הטבח הנורא של השביעי באוקטובר, כל הדברים הנוראים שעשו, הרגשתי כאילו עשו את זה לי, ואמרתי, למה אני מרגיש את זה? מאיפה זה בא? אבל אני חושב שזה דבר שכל עם ישראל חווה את הדבר הזה. כאילו עשו את זה להם. למה? כי כולנו מחוברים, וכולנו שייכים למשהו. ואני רציתי, אמרתי, אני יוצא למסע, הסתכלתי באמרה, התחלתי לבכות, אמרתי, אני רוצה לדעת מי אני. אני רוצה לדעת למה מנסים להשמיד אותי. האמת שאני מאוד מקורב ומחובר למי שאני, לזהות שלי, זהות יהודית שלי. הדברים הלכו והתעצמו בעיקר אחרי השביעי באוקטובר. ואז באמת כתבתי גם שיר, כתבתי שיר. אחרי תקופה שהתחלתי ככה קצת להתנקות, וקוראים לשיר הזה, אני יהודי. פוקח את העיניים בכל בוקר, ואומר תודה לאל, אני שייך לעם הנצח. דבר שהוא קצת, היום, הולך קצת לאיבוד. אני רואה אנשים שיש להם עמדות של הנחת תפילים, ובהם אנשים ו... וכועסים עליהם, או אנשים שמתפללים, או ביום כיפור, וקוראים לדתיים בשמות, ואומרים שזה הדתה, משהו קצת בליברליות הזאת שאנחנו נמצאים בה, פוגע בזהות הבסיסית שלנו. ויש הרבה אנשים שדווקא עכשיו, בעקבות הטבח הנורא, בעקבות העובדה שאנחנו פתאום קיבלנו את זה שרוצים להשמיד אותנו, לא בגלל שאני שמאלני או ימני או מזרחי או אשכנזי, רוצים להשמיד אותנו, בגלל שאנחנו יהודים. זה לא חדש. זה קרה עוד לפני אלפי שנים. בכל דור ודור קמים עלינו לחלותנו. בכל דור ודור הזה קורה שוב ושוב ושוב. הפעם דווקא בדור הזה, שזה דור שאנחנו מאוד מאוד מתקדמים מבחינה טכנולוגית, אבל גם משהו קצת הלך לאיבוד. בתקופה האחרונה כך אני מרגיש. פתאום יש כן רצון לחזור לשורשים. ודרך קיום המצוות, ככה אני מתחבר למי שאני. ומי אני? מי אני? מה אני בעצם? אני יהודי. אני קודם כל יהודי. כתבתי בשיר, אני יהודי, אני ישראלי. ואז אשתי אמרה לי, אבל למה לא תגיד קודם אני ישראלי, ואז אני יהודי? אמרתי לה, שאלה באמת, מה נשען על מה? יש כאלה אומרים, אני ציוני, אני ישראלי, אני פחות יהודי. אבל מה זה ישראלי? על מה זה נשען? למה אנחנו נמצאים דווקא במקום הזה? מה זה המילה הזאת, ישראל? מאיפה היא לקוחה? ישראל זה יעקב. כל דבר, מה זה? אני ציוני, אני לא ישראלי. מה זה ציון? מה זה ציון? מאיפה זה מגיע? יש אנשים שכאילו הסיפור מתחיל אצלהם מ-1948, או שמתחיל להם אצלהם מהשואה. לך עוד אחורה. ואם נלך אחורה, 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 נגיע למקור. ואם נגיע למקור, זה כמו שאתה הולך למעיין. ככל שתגיע למקור של הנחל, המים יהיו שם הרבה יותר צלולים. אותו דבר אנחנו. כמה שנלך יותר ויותר ויותר אחורה, להיסטוריה שלנו, למורשת שלנו, למי שאנחנו באמת, נגיע למקור. אז בשיר הזה כתבתי על אברהם אבינו. הבחור שאני מקליט איתו את השיר אומר לי, מה עכשיו אברהם, יצחק, יעקב, מה? זה קצת דוסי, לא? וזו הבעיה. שפתאום הדברים האלה נשמעו להם דוסים. זה לא דוסי, זה מי שאני. מי זה היה אברהם? אברהם הוא היה העברי הראשון, בגלל שהוא היה מעבר הירדן. אני רוצה ללכת אחורה ולדעת בדיוק מי אני, ולהתחבר בדיוק למי שאני. אחרי שניסו להשמיד אותי בגלל מי שאני, בגלל שאני יהודי, אני הבנתי מי אני. אני אהיה יהודי, ואני אהיה יהודי עד הסוף. אז כמובן שכל דבר יש לו שלבים, יש לו תהליכים, בכל אחד במקום שהוא נמצא, בדרגה שלו. אבל אני מנסה לקחת על עצמי בכל תקופה, לאמץ עוד איזושהי מצווה, אבל לעשות אותה כמו שצריך. אני ישראלי, יש בי אור גדול, ניצוץ אלוקי. כל הדברים האלו, יש להם סיפור, יש להם משמעות. הכל מתחבר כמו איזה פאזל אחד גדול. כשאתה מתחיל לחקור את הדברים האלו, אתה מרגיש שכאילו יש פה איזה משהו מורכב מאוד מאוד מאוד, ואני האדם הפשוט הקטן, עם האור הגדול, נמצא בתוך כל העולם הזה, כל העולם המסובך הזה, ומוצא לי לאט לאט את הדרך, דרך המצוות, דרך המעשים הטובים, דרך קצת לימוד תורה. ככה לאט לאט אתה מתחבר וחוזר למקור של הזהות של מי אני באמת. אז אני יודע, שמעתי סיפורים וזה, אתה
למדת, הכל בסדר. אבל רציתי להיכנס לעומק הדברים. ויצאתי למסע רוחני, והתחלתי לקבל עליי כל פעם עוד איזה מצווה, עוד איזה, הנה עכשיו היום בערב קבעתי שהוא טניה. כל פעם עוד איזה משהו קטן, שאני יכול כמובן לעמוד בו, ושנעשה אותו באהבה, ושיחבר אותי עוד ועוד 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 אל שורש, שורש הנשמה שלי, שזה יהודי. ארץ ישראל, עכשיו אי, זה הבית שלי, אי-אם. יפה. כל הכבוד.